אם השינה שלכם מרגישה אחרת לאחרונה, אם אתם מתעוררים בקלות רבה יותר, או שקשה לכם לחזור ולהירגע לתוך מנוחה, אתם לא לבד, ואין בזה שום דבר חריג. בזמנים של אי-ודאות, מודעות מוגברת או סטרס מתמשך, הגוף שלנו יכול להיות דרוך יותר, אפילו במהלך הלילה. מערכת העצבים האנושית מתוכננת לשים לב לשינויים, להישאר מודעת ולהגיב במהירות כשמשהו מרגיש לא ודאי. מחקרים על סטרס ושינה מראים שבתקופות של מודעות מוגברת, השינה יכולה להיות קלה ומקוטעת יותר, אנשים עלולים להתעורר בקלות רבה יותר לרעשים או לתנועה, הגוף עשוי להישאר מגיב יותר לסביבה. זה לא משהו שאתם עושים לא בסדר, זה הגוף שעושה את מה שהוא תוכנן לעשות, להישאר מודע ומוכן. אז במקום לנסות לכפות שינה או להרגיש מתוסכלים מהגוף שלכם, אנחנו יכולים לשנות מעט את הגישה, מלמה אני לא מצליח לישון, למה הגוף שלי עשוי להצטרך עכשיו. כי ברגעים האלה הגוף לא מתנגד לשינה, הוא נשאר מעורב עם הסביבה. מה שיכול לעזור הוא לא לדחוף את הגוף לכבות את עצמו, אלא לתמוך בו בעדינות כדי להירגע, ולו במעט. הנה כמה תרגילי התאוששות פיזיים ופשוטים שיעזרו למערכת עצבים שלכם להירגע. זה יכול לשמש כמדריך שלב אחר שלב, או כתרגיל בודד. בחרו את מה שמרגיש לכם נגיש ומועיל. שלב ראשון, שחררו קצת אנרגיה. אם זה מרגיש אפשרי, שבו או עמדו בעדינות. אתם יכולים לנער את כפות הידיים, לסובב את הכתפיים, להניע קלות את הרגליים. זה לא עניין של לעשות את זה בצורה מושלמת. זה פשוט נותן לגוף הזדמנות לשחרר חלק מהדריכות שהוא אולי אוגר. הפנו את תשומת לבכם למקום שבו אתם נמצאים. אתם יכולים למנות בעדינות 5 דברים שאתם רואים, 4 דברים שאתם מרגישים, 3 דברים שאתם שומעים. זה עוזר לתודעה לעבור ממיקוד פנימי למה שנמצא סביבכם פיזית ברגע זה. שלב 3, רקחו את מבטכם. תנו למבטכם לנוח ברכות קדימה. בלי להזיז את הראש, שימו לב למה שנמצא בקצות שדה הראייה שלכם. השינוי העדין הזה יכול לעזור להפחית את תחושת המיקוד הצר, שלעיתים קרובות מגיעה עם דריכות. שלב 4, תמכו בגוף כדי להירגע. קחו שאיפה איטית. כשאתם נושפים החוצה, אתם יכולים להשמיע צליל רך ונמוך כמו או. תנו לזה להיות עדין. הוויברציה יכולה לעזור לגוף לנוע לעבר מצב מעט רגוע יותר. שלב 5, בדיקה פנימית ללא שיפוטיות. לפני שאתם חוזרים למיטה, ייצרו לרגע. אתם יכולים לשאול, האם משהו יתרכך ולו במעט? האם הנשימה שלי קצת איטית יותר? ואז הזכירו לעצמכם בעדינות, בדיוק עכשיו אני מאפשר לגוף שלי להירגע בזמן שלו. שינויים בשינה בתקופות של אי-ודאות הם אנושיים מאוד. הם משקפים מערכת שמגיבה, מודעת ומנסה להסתגל. אין צורך לכפות מנוחה. במקום זאת, אנחנו יכולים לתמוך בגוף, באמצעות אותות קטנים ויציבים שמאפשרים לו להתרכך כשהוא מוכן. היו סבלנים עם עצמכם, אפילו רגעים קטנים של הרגעה הם משמעותיים.